וברוכים הבאים לערוץ של בנדה, יבואני טראסמאסטר בישראל. אני חיים אדרייבר, והיום נעשה אנבוקסינג וגיימפליי עם ההגה T150 פרו. הפרו זה אומר שזה מגיע עם סט דפשות, ה-T3PA. בואו נפתח את הקופסה ונראה מה יש בפנים. אז הדבר הראשון שרואים כשפותחים את הקופסה, זה התוספת לדפשת הבלם. תכף נדבר על זה. ההגה T150. הגה קטן, קומפקטי, נוח לאחיזה, מאחורה יש לכם פליפים להעברת הילוכים. תושבת להגה להצמיד את ההגה לשולחן. וסט הדפשות T3PA. מתחת יש תושבות גומי להצמדה לרצפה שלא יזוז לכם בזמן משחק. דפשת הבלם הגיעה קצת יותר עוצמתית כדי שנוכל להרגיש את הברקס בזמן המשחק. אתם יכולים להוסיף את הפטריה, אם חסר לכם קצת רגישות, לא חייב, אתם מוזמנים לנסות. זה הסט שמגיע בקופסה, מוכנים? בואו ננהג. הדבר הראשון שאתם רואים על ההגה, שהוא מעוצב בעיקר עבור הפלייסטיישן, אבל הוא גם מותאם למחשב. לא רק שיש את הלוגו העצום של פלייסטיישן באמצע, יש לו את הכפתורים המוכרים מהשלט, הדולשוק. משולש, ריבוע, איקס, עיגול, וכל השאר כמובן. הדבר השני שרואים שההגה עשוי כמעט כולו מפלסטיק, אבל זה נראה ומרגיש טוב. גלגל ההגה עצמו עשוי בציפוי גומי, ומיקום החזקת ההגה בגומי נוסף לאחיזה. השיפטרים מאחורי ההגה המיועדים להעברת הילוכים הם מיוצרים ממתכת, וזה נותן קונטרסט נחמד לכל הפלסטיק מסביב. מה שעוזר לכם להיות רגוע בסשן נהיגה ארוך עם העברות הילוכים. הרכבה ממש פשוטה. אפשר להצמיד את ההגה לכל משטח, ולחזק עם התושבת שמגיעה איתו. מה שכיף שההגה הזה הוא קטן, קומפקטי, לא צריך איזושהי עמדת נהיגה גדולה שתופסת לכם את כל החדר. גלגל ההגה הוא 28 סנטימטר, הוא נוח לגיימפליי, הוא גם לא קטן מדי. דפשות הטראסמאסטר, ה-T3PA, שמגיעות עם דגם הפרו, הם 3 דפשות. קלאץ', ברקס וגז. הן בגודל אמיתי, הן איכותיות ומוצבות נוח מאוד לנהיגה. אמנם הבסיס של הדפשות הוא פלסטיק, הדפשות עצמם עם מתכת הן נראות ומרגישות פרימיום. הסט קצת כבד, מה שאומר שהוא יישאר במקום מבלי לזוז גם בסשן נהיגה אינטנסיבי, ויהיו בטוח יהיו לכם כאלה. בנוסף, בבסיס הדפשות יש תוספות גומי למניעת החלקה. אז איך הטראסמאסטר T150 בנוי? זה הגה היברידי, במבנה של גלגלי שיניים ורצועה, וכך המנוע מייצר פידבק, נותן תחושה מציאותית של התנגדויות שונות בהתאם למה שקורה במשחק. פניות חדות, בלימות חזקות, קפיצות, וכמובן רעידות, שלא נדבר על התאונות. בחנתי את ההגה מבחינת התנהגות והתנגדות בכמה משחקי מרוצים, והביצוע של ההגה היה מעולה. למרות שלפעמים אפשר להרגיש את גלגלי השיניים של ההגה, החוויה הכללית מאוד חלקה ומדויקת. רק קחו בחשבון שהפידבק מגיע מהמשחק או סימולטור ואיזה נתונים הוא יודע לייצא. הפורס פידבק הרגיש מעולה ונכנס בדיוק מתי שצריך. כמו בשלב של ארגנטינה בדרט 2.0, שיש בו המון אבנים וקפיצות קטנות. ה-T150 פרו יקפיץ את חוויית המשחק שלכם, יעלה לכם את הדופק וכך יגדיל גם את החיוך. כמובן שאפשר לעשות שינויים דרך התוכנה היהודית של טראסמאסטר ב-PC ולשנות את הפידבק של ההגה לפי איך שאתם אוהבים. אבל אתם יכולים להיות שקטים מההגדרות המקוריות של התוכנה. אם זה ההגה הראשון שלכם, ה-T150 פרו ייתן לכם הרגשה נהדרת של מהירות ויש מצב שאפילו תזיעו קצת מהתרגשות. בהתחלה יהיה לכם קצת קשה לנצח במרוצים, במיוחד למי שמגיע מהשלט. אבל ברגע שתתרגלו להגה, לא תוכלו לחזור אחורה. המשחק הראשון שבחנתי עם ה-T150 פרו היה פורזה הורייזן 4 הפופולרי. הוא תומך באופן מלא בהגה, אבל הוא הרגיש לא כל כך מדויק או מגיב כמו בסימולטורים. דרט 2.0 או אסטו קורסה למשל. העובדה שההגה יכול להסתובב 1080 מעלות עוזרת מאוד להתחרות במרוצים וליהנות מההגה. כן, גם אפילו בדריפטים. לא משנה כמה תשחקו, ההגה מרגיש חלק עם פידבק טוב. יש לה אפילו מעבר פנימי ששומר על ההגה מהתחממות,
יכול להיות שלפעמים הוא ישמע לכם רועש, אבל זה יהיה רק בגלל שהנמכתם את סאונד של המשחק לגמרי. שימוש הדוושות. דוושות הגז והמצמד, יש התנגנות מינימלית. דוושת הבלם, קצת יותר עוצמתית. אתם מוזמנים להוסיף את הפטירה אם אתם מרגישים איזשהו צורך. הדוושות מגיבות נהדר במשחקים, רואים ומרגישים את התגובות שלהם מיידית בכל משחק. דוושת המצמד יכולה לשמש אתכם רק אם תקנו ידית הילוכים בנפרד. הטראסמאסטר TH8A, שגם היא חלק מהאקוסיסטם, ועל זה נסביר בסרטון נפרד. הטים 150 פרו זה הגה מעולה ככרטיס כניסה לעולם המרוצים. בין אם זה הגה הראשון שלכם, או שאתם מעוניינים לנהוג יחד עם הילד או הילדה, ולא רוצים להוציא יותר מדי. עד כאן עם הטים 150 פרו של טראסמאסטר. אני חיים מדרייבר, סו טראס דה מאסטר, נתראה בסרטונים הבאים.